אז קודם כל שלום וצהריים טובים, אני מאוד שמחה להיות פה, והאמת היא שאני נרגשת מהתמהיל של האנשים שאני רואה כאן. יש כאן אנשים שהנחיתי לצידם והנחיתי אותם כשהם היו סטודנטים בקורס קשת, ויש כאן קולגות שלי יקרות, אז מאוד משמח להיות פה, ואני מקווה שאנחנו נעשיר את כולם באיזושהי חוויה של למידה. למידה עם סבלנות, כי יש אנשים שיודעים את חלק מהדברים. מה שאנחנו, אני ואורלי, ננסה לעשות היום, אחרי שאולי נציג את עצמנו, נעשה את זה קודם, זה שאנחנו ננסה לספר לכם קצת על קורס קשת. אפשר האמת להעביר את ה... כל הכבוד. על מבנה הקורס, על המטרות שלו והדרכים שבו אנחנו משתמשים כדי להעביר אותו, וגם על החוויה המיוחדת של ההנחיה המשותפת של איש מקצוע עם אדם שהוא בוגר קורס קשת והופך למנחה בקורס קשת, ואני מקווה שתפגשו את זה דרך הדיאלוג ביני לבין אורלי, שכמו שאורלי אמרה לי אתמול, בעצם בחוויה, אני חושבת, במספר הקורסים שכל אחת מאיתנו הנחתה, עוד לא יצא לנו להנחות במשותף, אבל עד היום, אבל מתוך הכלים שבאמת רכשנו בקשת, אנחנו גם די סמוכות ובטוחות שהדיאלוג בינינו יהיה מפרה והדדי, ואין לנו בעיה עם זה. ואם נגיע לזה, אז אנחנו נרצה קצת לגעת במחקר שנעשה סביב קשת כדי לבסס את הראיות על היעילות של ההתערבות, כאשר באמת חלק מזה זה עבודת הדוקטורט שלי. אני אספר לכם על עצמי, אני במקצועי מרפאה בעיסוק, אני עובדת היום, אני עושה כמה דברים, אבל אני רכזת, מנהלת של שירות של חונכות אקדמית לסטודנטים שיש להם מוגבלות נפשית בחברת נתן, ואני עובדת בבית חולים בנינסון, ואני מלמדת באוניברסיטת תל אביב, בקיצור קולבויניק, ואני מנחה בקורס קשת כבר הרבה מאוד שנים וחוקרת, עובדת יחד עם נעמי הרבה מאוד שנים כחברה וכקולגה, וזו הזדמנות להגיד לך תודה רבה, כי באמת בזכות נעמי מבחינתי הדוקטורט שלי בטח. אני רוצה גם להגיד לכם, לספר לכם, שקשת, מי שלא שמע את זה, בעצם הלידה של קשת נעשתה דווקא בפגישה שהייתה עם הרב רופי פוירשטיין, שבעצם היה כאן קודם, ועם אביו, ואני ונעמי, כשבעצם הייתה לנו פגישה באוניברסיטת תל אביב, כשרצינו באמת לשמוע קצת מהורים על מה הצרכים שלהם, ובעצם אחד מהאינסייטים או התובנות שהיו לנו במפגש הזה, שבעצם אנחנו אנשי מקצוע, במקרה הטוב, נפגשים עם האדם המתמודד, ולא משנה עם מה הוא מתמודד, מעט מאוד שעות במהלך היום והשבוע. ומי שבעצם נמצא את מרבית הזמן עם האדם שמתמודד עם מגבלה כלשהי, זה בני המשפחה. ובעצם המשפחות צריכים לקבל או שיהיו להם קצת מהכלים המקצועיים שאנחנו משתמשים בהם, כאשר אנחנו בעצם עושים התערבויות עם אותם ילדים או אחים או בני זוג שבעצם הם לפעמים מטופלים ולפעמים מתמודדים וצרכנים ולא משנה איך נקרא להם, ובעצם המשפחה היא נמצאת שם כל הזמן, ואם אנחנו נצליח לתרגם את מה שאנחנו עושים כאנשי מקצוע בדברים המזוקקים שאנחנו מרגישים שהם עיקר הדברים, אז בעצם כולם ירוויחו מזה בגדול. אז אני רוצה לתת לאורלי להציג את עצמה, ואחרי זה נשאל אתכם מה אתם באתם אולי היום לשמוע, ואחר כך... אוקיי. אהלן, אני נורא מתרגשת לעמוד פה, זה פשוט מרגש ברמות על. אני גאה להגיד שאני בוגרת הקורס השני של קשת. ושמעתי על קשת באשפוז הראשון של הבת שלי,
ישבתי בחוץ כי היא לא הסכימה להישאר באשפוז יום לבד. היינו שם חבורה של הורים, ומישהי סיפרה לי בסוד שמשהו מתחיל באוניברסיטת תל אביב, יש איזשהו משהו חדש מלמדים. אני זוכרת שהרמתי את הטלפון לאיה חסדאי, והיא אמרה לי, הקבוצה מלאה. ואני אמרתי לה, אני לא יודעת, אולי הקבוצה מלאה, אבל אני לומדת את הקורס הזה. ובאמת זו הייתה הזדמנות, כי פתחו עוד קבוצה, הייתה כמות גדולה מאוד של הורים, והיו שתי קבוצות שעבדו במקביל, ומאז זכיתי, אוקיי, בעצם ללמוד את לימודי התעודה ב-Dynamic Cognitive Intervention, וגם להיות מנחה בקשת. אני מנחה בקשת כבר 6 שנים, גם בקורס הראשון וגם בקורס השני. הידידות וההיכרות עם נעמי הובילה אותי גם למעורבות בתוך בית הספר לשיקום, ודרך ארוכה של עבודה משותפת, תודה. שמעתי פעם סיפור על ג'ון קנדי, על משפחת קנדי, שהאבא היה הולך עם הילדים ברחוב ופשוט זורק מדי פעם את הכובע ואומר להם, לכו תביאו. מי שעבד פעם עם נעמי יודע שזאת השיטה שלה, כן? פשוט מאתגרת אותך. אז אם זה עבד לקנדי, אני בצניעות אגיד שזה בהחלט דרך טובה לגדול לידך. היום אני מאמנת אישית, אני מדריכה אנשי מקצוע בתחום השיקום, ואני מאוד גאה כל פעם ממפגש חדש עם הורים שמגיעים לקשת. אני יכולה להגיד באופן גורף שזה תמיד, תמיד הורים מיוחדים ונבחרים. אז בעיקר ככה בשלב הזה הייתי מאוד רוצה לשמוע מה אתם רוצים לשמוע על קשת, מה מעניין אתכם, מדוע אתם יושבים באולם הזה עכשיו ולא באולם ליד, מה מעניין אתכם? כן. אוקיי. אני אחזור על מה שאת אומרת. את אומרת בעצם מה שאני רוצה, אני רוצה ללמוד על השיחה, אוקיי, עם הבן שלי. ליצור ערוצים פתוחים, לא ליצור התנגדויות. פשוט לדעת, להיות אסרטיבית ולדבר בשקט, כי אני תמיד מתחילה איתו בשקט, אבל זה לא מחזיק לי להרבה זמן, אני מתחילה ללחץ, ותמיד הוא גם יודע להסיט לי את הנושא, הוא כל כך מניפולטיבי, הוא פשוט לא מקבל את היותו חולה. Okay. וכשאני מנסה להסביר לו שכן יש איזושהי בעיה כאן, והוא חייב להביא, לקבל את זה, כי אם הוא לא יבין, ויקבל את זה, הוא לא יוכל להיפתח, לעזור לעצמו. ופתאום הוא מתחיל לשנות לי את הנושא שיחה, בכל דרך שהוא כל כך חכם. והוא כל הזמן אומר לי, אני לא חולה, ואת תראי שאני אסתדר לבד. אני לא חולה, אבל הוא לא עובד כבר 10 שנים. הוא לא חי בשגרה 10 שנים. אז את כבר מגיעה למצב כזה, ואת אומרת, ריבונו של עולם, איך את מעבירה לו את המסר? אדם צריך לדעת קודם כל מה יש לו שהוא חולה. ואני חושבת ש-50% מהמחלה זה לדעת מה יש לי כשאני חולה, ורק אחר כך אני מוצאת איך לעזור לעצמי. אוקיי, אז מצוין. אז בעצם מה שאת שואלת, את שואלת איך להעביר את המסר, איך להתמודד עם מצב כזה שאדם לא מכיר בזה שהוא חולה. נכון. אחד הדברים שאני למדתי מנעמי, כי אנחנו לא נתייחס לנקודה הספציפית הזאת בהרצאה, אחד הדברים שאני למדתי מנעמי, זה שזה לא הכרח להחלמה. שמישהו באמת ידע שהוא חולה, ובאמת איך להעביר את המסך, איך לדבר, איך בעצם להתנהל באופן שהוא מתווך והוא לא יוצר קונפליקטים, בזה עוסק קורס קשת, אנחנו נציג אותו. אנחנו כן. לא נלמד את זה, אנחנו ניתן טעימה היום, זה כן. זה כן. תודה. אז, תודה, כן. שמי מיכל, אני בכובע גם של אימא וגם של אשת מקצוע, ואני כאן בחדר כי מאוד מאוד סקרן אותי, ההנחיה המשותפת של הורה ואיש מקצוע, חלק מהתוכנית שאני מובילה זה סדנאות משותפות הורים אנשי מקצוע לשיפור ההידברות, והקסים אותי הרעיון של הורה ואיש מקצוע מנחים יחד, איך מלמדים את ההנחיה הזאת, אם זה חלק מהקורס. אוקיי, תודה, תודה רבה. מאחורייך, אם את יכולה להעביר את המיקרופון. שלום, אני שושה, אני אחות של... ואני גם מטפלת בדרמה, ואני לא יודעת בדיוק איך לתרגם את זה למה אני מצפה, אבל אני, אולי אתם תוכלו להגיד אם יש לכם משהו שקשור לזה. אני ניסיתי להקים קבוצה
קבוצת תמיכה של אחים, של מתמודדי נפש, וזה מאוד מאוד קשה. אני מרגישה שיש התעלמות מהמושג הזה, אחים, בכל מה שקשור למשפחות. האחים הם אלה שנשארים לטפל במתמודדים אחרי שההורים או מותשים, וזה אצלי במקרה שלי לפחות קרה, או כבר לצערי מתים. ואני חושבת שאין מספיק לא מחקרים על אחים, וגם לא הצעות ספציפיות שמיועדות להתמודדות של אחים, שהם הרבה פעמים צריכים להתמודד עם הדבר הזה, כשהם צריכים במקביל גם להקים את החיים שלהם, להקים משפחה משלהם וכולי. אז אני כאן בשביל לשמוע אם יש לכם משהו שנותן מענה ספציפי לעניין הזה. כן. אני רוצה ברשותך, אוקיי, השאלה הופנתה אליי. אוקיי, מה שאחד הדברים שאני מאוד מודה לך, זאת על ההזדמנות לספר, שמעבר לזה שאני אימא למתמודדת, אני גם אחות למתמודד. כשהתחלתי קורס קשת, ויש בקורסי קשת אחים. כמו שנעמי אמרה, קשת מיועדת לכל בני המשפחה. בכל קורס שאני הנחיתי היו גם אחים, ויש לנו גם בקשת פמילי אחים. וזה יכול להיות מאוד מעניין להקים קבוצה רק של אחים, אני אולי יכול להיות, למרות שיש משהו מאוד נכון דווקא בשילוב של האחים בתוך הקבוצה עם ההורים, כי קולם נשמע, אוקיי? אני כן יכולה לספר לך מהחוויה האישית שלי, שכשאני התחלתי קורס קשת, אני הייתי אימא עם שלושה ילדים, עם אח מתמודד שגר איתי בבית. אבא שלי כבר לא יכול היה לטפל בו, והוא גר איתי בבית. במהלך קורס קשת, בעקבות הכלים שאני קיבלתי בקשת, בעקבות השיחה ובעקבות באמת היכולת להקשיב לו, מה שקרה זה שהוא עבר לגור בדירה משלו, במסגרת של דיור מוגן, הוא מטופל היום על ידי בית אקשטיין, זאת הזדמנות להגיד שהם עושים עבודה מצוינת, ובעצם התחיל לעבוד. זה כבר 7 שנים שהוא נמצא במסגרת כזאת. אז הכלים הם כלים לכל אחד מבני המשפחה, ובהחלט אפשר לעשות בהם שימוש גם במקרה הזה. כפי שנאמר, אנחנו לא הולכים בפחות משעה וחצי לתת פה את קורס קשת. אני מקווה שזה ברור. אבל אנחנו כן בהחלט רוצים לתת טעימה, והאמת היא שהיום כשישבתי בשני הרצאות המאלפות ששמענו, מהרב שולם ומהרב רפי פוירשטיין, אמרתי, רגע, אבל זה קשת. פשוט הרבה פעמים אנשים מדברים את אותו שפה, אבל במילים אחרות. ואני מאוד מרגישה שבאמת הדברים ותפיסת העולם למעשה שרכשתי דרך ההיכרות עם התיאוריה של פוירשטיין ועם העבודה של נעמי ועם תפיסת ההחלמה בבריאות הנפש, כל זה ביחד מאפשרים לי כאימא, כבת, כאחות של בני המשפחה שלי, עם הקולגות שלי ועם האנשים שאני עובדת איתם בשיתוף פעולה, באמת לתקשר או לנהל את התקשורת שלי בצורה יותר מדויקת. ולמעשה זה מה שאנחנו עושים בקשת. אז באמת, כמו שסיפרתי לכם, הקורס בעצם נולד כדי באמת להכשיר בני משפחה, לתקשר בדרך קוגניטיבית וחיובית. אז חיובית, כולנו, אני מניחה, יודעים מה זה חיובי ומה זה שלילי. כאשר אני אומרת תקשורת קוגניטיבית, למה אתם חושבים שאני מתכוונת? אוקיי, תקשורת היגיונית, שכלית, תודה. כן, אני בעצם מחפשת את הדרך לא לעבוד על האוטומט, להיות יותר מודעת למה אני אומרת ואיך אני אומרת ומתי אני אומרת, ובעצם לנהל את התקשורת שאני יוצרת באופן יותר מכוון ומדויק. זאת אומרת, אני, מה? שמחה? ומתון. אוקיי? גם בעצם מה ששמחה מוסיפה לי, זה בעצם גם בהקשר הרגשי, שהרבה פעמים, גם במצבים באמת שיש בתוך המשפחה אדם שמתמודד עם איזושהי מגבלה, הרבה פעמים יש סערת רגשות. אם אני אצליח דרך החשיבה ודרך הקוגניציה לנהל את זה בצורה יותר טובה, אז זה באמת ממתן את התקשורת שהרבה פעמים יכולה ועלולה להיות סוערת. אז
באמת, כמו שאמרתי לכם, מה שגם עומד מאחורי קשת, זה הרצון שלנו כאנשי מקצוע לצאת מהמקום של לי יש כלים, אני יודעת מה לעשות, ולדבר עם בני המשפחה ועם המתמודדים בגובה העיניים, ולנסות לתקשר את הכלים המקצועיים שלי בהקשר של התקשורת לבני המשפחה. הרבה פעמים, ודובר על כך רבות היום, בני המשפחה מרגישים שהם מחוץ למשחק. אנשי המקצוע יודעים, המוסדות השונים יודעים, כל הקלפים נמצאים בידיהם, ובן המשפחה, ושמענו את זה גם קודם בהרצאה, נשאר מאוד מאוד מתוסכל. ובעצם גם כאן התפקיד של קשת הוא לנסות באמת לתת יותר מקום לבן המשפחה כמצליח לתווך, אנחנו קוראים למיומנות הזאת, את כוונותיו בצורה שיאפשר יותר שמיעה, לא רק של בן המשפחה שמתמודד, אלא גם עם כל הגופים והאנשים שהוא נמצא איתם בקשר. חלקכם מכירים את חזון ההחלמה. חזון ההחלמה זה בעצם תפיסה שהתפתחה בשנים האחרונות בבריאות הנפש. עכשיו, אני חייבת לומר שכשאני מדברת על קשת, היום קשת באמת, אנחנו מכשירים אנשים בקשת שזה לא רק בתוך בריאות הנפש. זה התחיל בתוך בריאות הנפש, אבל זה התרחב גם לקבוצות של הורים שהם עצמם מתמודדים עם איזושהי מגבלה ויש להם ילדים או בני משפחה והם רוצים לשפר את המיומנויות הקוגניטיביות שלהם. קשת כבר נעשתה על עם הורים שיש להם ילדים עם לקויות למידה ובעיות קשב וריכוז. קשת נעשתה גם במגזר החרדי עם הצרכים התרבותיים הייחודיים של אימהות, זה היה לרוב נשים שמתמודדים עם ילד שמתמודד עם מוגבלות נפשית בבית. פספסתי משהו? לא. אמרתי, מוגבלויות שונות. וכדוגמה, ואני חושבת את חזון ההחלמה, אפשר לומר שזה אולי צמח מתוך בריאות הנפש, אבל זה רלוונטי למעשה לכל סוגי המגבלה. כאשר ההחלמה מוגדרת כמסע של שיפור ושינוי, שמאפשר לאדם עם מגבלה לחיות חיים משמעותיים בקהילה שבה הוא בחר, כן? תוך מאבק למימוש מרב הפוטנציאל שקיים בו. זה תהליך של העצמה אישית, תהליך של הטמעת עמדות, רגשות, תפיסות ואמונות של האדם כלפי עצמו, כלפי אחרים וביחס לחיים באופן כללי. ואני רוצה לומר על זה שני דברים. אחד, שהחלמה זה לא, זה לא cure, זה לא הבראה, זה לא ריפוי. אוקיי? החלמה זה אומר שאפשר להמשיך לחיות עם המחלה ועם המגבלה, ובכל זאת לחיות חיים מלאים ועשירים, ושלכל אחד יש את מסע החיים הייחודי, המשמעותי שלו, ולפעמים צריך את התיווך כדי באמת לעלות על המסלול של המסע המשמעותי של אותו אדם. וכמו שאנחנו מדברים על כך, שהבן אדם שמתמודד עם מחלה ומגבלה יכול לחוות החלמה, מה שגם עומד מאחורי קשת זה האמונה שגם בן המשפחה יכול לחוות החלמה. אני לא צריכה לומר לכם, אני מכירה את זה לפחות בהתנסות שלי, גם האישית, אבל גם המקצועית, כמה שכשבן משפחה נולד עם או מסתבר שחולה במחלה קשה, וכמו שהרב רפי תיאר את זה כל כך יפה היום, זה משבר היום, לבן אדם עצמו ולא פחות למשפחה. וכשאנחנו מדברים על תהליך של החלמה, אנחנו מכלילים בתוך זה גם את האנשים הקרובים ביותר, שגם צריכים ויכולים לעבור תהליך של החלמה. אנחנו מדברים על זה, שאם פעם חשבו שהרבה מהמחלות הם או חשוכי מרפא, או שאנשים לא יכולים להגיע לאיזושהי עיסוקים משמעותיים, או זוגיות בחיים שלהם, אנחנו יודעים להגיד היום שהרבה מאוד אנשים מצליחים למרות מוגבלויות שונות, לחוות חיים שיש בהם הרבה מאוד החלמה ומשמעות ושמחה, ויצירתיות וזוגיות ומשפחתיות באחוזים גבוהים.
ומה שתרם לזה גם בארץ, לפחות בקרב אנשים שהם נפגעי נפש, זה העובדה שנחקק חוק בשנת 2000, באמת דוקטור נעמי הדס לידור הייתה מאוד פעילה לקדם את זה, הרב ניסים דהן שהיה פה והיה בזמנו שר הבריאות, תמר גוז'ננסקי, יחיאל שרשבסקי, אנשי מפתח שבאמת עשו ימים כלילות כדי לקדם את החוק הזה, שבעצם מאפשר לאנשים שמתמודדים עם מגבלה נפשית סל של שירותים במגוון תחומים, כדי לקדם אותם לעבר השתלבות חברתית ותהליך של החלמה. כאשר החוק בפועל יש בו התייחסות והתערבויות שהם מכוונני משפחות. אז בשונה מקבוצות תמיכה והתערבויות אחרות, ויש כל מיני סוגים של התערבויות עבור בני המשפחה היום, הייחוד של קשת הוא קודם כל בזה שהוא קורס מובנה, שמועבר במסגרת אקדמית. זה קורס שבין 45 שעות, שבו בעצם הלמידה היא לא במחלה או במגבלה. אנחנו לא בעצם מלמדים בקורס מה זה בעיית קשב וריכוז או לקות למידה או מה זה מגבלה כזו או אחרת, אלא בעצם אנחנו מנסים לתת כלים, כמו שאמרתי לכם, כלים שאנחנו למדנו כאנשי מקצוע, שבעצם משפרים ומייעלים את התקשורת, ואנחנו בעצם מלמדים את ההורים ונותנים את הכלים כדי שבאמת יהיה להם את היכולת להשתמש בכלים האלה בחיים של כל אדם בקורס. ובעצם מה שאנחנו עושים בקורס, אנחנו בעצם עובדים על הנושא של האינטראקציה הבין אישית. זאת אומרת, בדיאלוג, בשיח שנוצר בין האדם לבין כל מי שנמצא בסביבתו. ובניתוח של המרכיבים של הדיאלוג הזה, של האינטראקציה הזאת, שזה מבוסס על התיווך של כלי התיווך של פוירשטיין, זה בעצם אחד הכלים המרכזיים שמשמשים אותנו בקורס. אז כפי ש... מה? התמונה? זה נעמי, שהיא כמו שבאמת דיברנו, היא בעצם לקחה את התיאוריה של פוירשטיין ובעצם חיברה אותו מאוד לתוך כל העולם הטיפולי, כי פוירשטיין הוא פיתח את התיאוריה שלו סביב נושאים חינוכיים במסגרות של בית ספר, מקדמי למידה, ובעצם נעמי תרמה בכך שהיא בעצם לקחה את זה לכיוון של לגעת ברגשות ולדיאלוג הטיפולי. אז לפני שאני מעבירה את השרביט לאורלי, קצת להדגמה על מה זה בפועל, כדי שאתם קצת תתנסו, אז אני רק אומר שהמטרות של הקורס זה באמת לעזור, ללמד את בני משפחה לפתור בעיות בחיי היום-יום, וגם מעבר לדבר הזה, שזה כאילו בשביל מי שבפוקוס שלנו בקשת, זה הבן אדם עצמו שמגיע לקורס. זאת אומרת, זה ההורה. זה שיפור איכות חייו. כפועל יוצא מזה, זה פוגש גם את האדם שמתמודד. אבל הפוקוס שלנו בקשת הוא בהחלט איכות החיים של האדם, של ההורה עצמו. ובעצם המטרה היא להכשיר הורים מנחים. זאת אומרת, הורים כמו אורלי שהשתתפו בקורס, אחר כך מוזמנים בקורס המשך להיות מתלמדים, שומעים בעצם את הקורס בעצם פעם שנייה, כבר מתחילים לשמוע, ההקשבה היא נעשית קצת אחרת. בפעם הראשונה כל המושגים חדשים, זה מאוד מציף, אבל בפעם השנייה, כשההורה המשתתף הוא כבר בעמדת המתלמד, הוא כבר מסתכל, הוא כבר מכיר את השפה הבסיסית, והוא רואה איך באמת המנחה או המנחים ביניהם יוצרים את הדיאלוג באופן שבאמת הם אחר כך הופכים בעצמם להורים תוך השיתוף הזה.
אוקיי, אז באמת המבנה של קורס קשת, רק כמה מילים על המבנה. זה קורס של 15 מפגשים, 12 מפגשים שהם פעם בשבועיים, שהם יותר אינטנסיביים, ועוד 3 מפגשים בהפרש קצת יותר גדול, כדי באמת לאפשר הטמעה. כשאנחנו מדברים על למידה של תפיסת חיים או תפיסת עולם, אנחנו באמת מתכוונים לזה. זאת אומרת, הקורס הוא קורס יישומי שבאמת מאפשר על ידי הזמן הארוך שלו לעשות איזשהו שינוי בדרך שבה אנחנו תופסים מצבים. קצת מה שדיבר שולם קודם, כשהוא דיבר על זה שאפשר לראות בעיה בעצם כאיזושהי אפשרות או כאיזושהי שאיפה. אוקיי? זה פשוט המשגה אחרת של אותו דבר. בקורס יש הרצאות פרונטליות, אנחנו עובדים הרבה מאוד בעזרת אירועי חיים, ואני מקווה שפנינה תספר קצת באמת על הייחודיות של הכלי הזה שמחבר בין מה שקורה בבית ובין החומר הנלמד. זה לא נשאר חומר נלמד, זה לא משהו תיאורטי, זה מאוד יישומי. זאת אומרת, אם אירוע שהיה לי בבוקר, כמו שתמי עשתה הבוקר בפאנל וסיפרה על ההתלבטות שלה לבוא לכאן או ללכת, זה אירוע מצוין לקשת. אפשר להתחיל מפה קצת עבודה. דיונים בתוך הקבוצה, עבודה מאוד דינמית. חלק של ההרצאות הוא תמיד רק חלק מהמפגש. בכל מפגש יש עבודה ועבודה אישית. צפייה בסרטים, פט דיגן היא אורחת קבועה שלנו, קריאה של מאמרים, כתיבה של תרגילים, ניתוח, זה קורס אקדמי לכל דבר, וכמובן דיונים בכיתה. מה אנחנו לומדים? לומדים מה זה קוגניציה, אוקיי? מה זה בעצם קוגניציה? ניתוח של התנהגות בדרך קוגניטיבית. איך אני בעצם מפרק את ההתנהגות? איך אני יכול להבין התנהגות בצורה קוגניטיבית? מדברים על השתנות מבנית, אוקיי? על למידה שהיא נשארת. אחד ההגדרות שדיבר עליהם שולם בבוקר, הוא אמר שבעצם את התוצאות של השיחה, של האינטראקציה, אנחנו רואים לפי ההתנהגות אחר כך, נכון? זה מה שאנחנו, אליו אנחנו שואפים. אנחנו שואפים לאיזשהו שינוי בהתנהגות ושינוי לאורך זמן. זאת ההשתנות המבנית. אנחנו לומדים על החלמה, אתם קיבלתם כאן על החלמה על קצה המזלג, ואני לא אשכח שהייתי פעם שותפה בהרצאה שנומי נתנה בבית ספר שהבת שלי למדה, והיא דיברה על החלמה, וקם שם הורה שהיה ככה, הוא כבר לא יכול היה להכיל את זה, והוא אמר לה, החלמה? זה חלום החלמה, אוקיי? אז יש דבר כזה, אוקיי? ואיך בונים סביבה שמקדמת החלמה, איך בעצם יוצרים את הסביבה הזאת. הקשר, מה הקשר בכלל בין חשיבה, רגש והתנהגות? מה קודם למה? מה מוביל למה? כן, שהרגש מופעל והסוסים הדוהרים של הרגש קדימה כל כך, איך בעזרת הקוגניציה, איך בעזרת החשיבה אנחנו יכולים לעשות תקשורת שלא מובילה לקונפליקט, אלא מובילה למקום תיווכי יותר. והתנסות, פשוט התנסות, בלמידה המתווכת, המון המון התנסות, כל מפגש הוא התנסות. אוקיי, הנה דוגמה של אירוע שהגיע אלינו, אנחנו עובדים הרבה מאוד עם אירועים, אנחנו מבקשים מאנשים לכתוב אירועים. אחד הדברים המעניינים זה באמת מי נענה ומי פחות, וזה ככה לשאלה שלך, התפקיד, חלוקת התפקידים בין איש המקצוע וההורה, זה באמת במקום הזה של להביא את התיאוריה, אולי, גם כן, אני אומרת את זה מאוד מאוד בזהירות, זה מאוד תלוי בצוות, כי אנחנו עובדים הרבה מאוד בהכנה משותפת של המפגשים, הרבה מאוד דיונים. יכול להיות שאת הצד המקצועי, את ההגדרות, את התיאוריות, מוביל באמת איש המקצוע, מטבע הדברים. הקישור, התפקיד של ההורה המנחה, הוא באמת להביא את זה למקום של יישום. ואחד הסוגיות שבהרבה קורסים, לא תמיד, אבל בהרבה קורסים, זה באמת להביא את ההורים או לדבר עם ההורים על החשיבות של אירועי חיים. בהתחלה, כאשר זה לא ברור רק לי, כאשר לא ברור, כי החיים הם כולם מין עומס אחד, רצף של אירועים בלתי מובנים, מעורבבים, אין יכולת אפילו להפריד אותם. ודווקא ההורה מתוך החוויה שלו, וזה בעצם מה שעושה הורה מנחה, הוא משתמש באיזושהי
שימוש מושכל בעצמי, בחוויה האישית שלו, מחבר באמת ועוזר להגיע לכתיבה של אירועים. עכשיו, זו בחירה. יש הורים שעושים תהליך נהדר ולא כתבו אף אירוע בחייהם, גם זה אנחנו מכירים, אוקיי? יש הורים שעושים תהליך נהדר באמצעות הכתיבה של אירועי החיים. אתם מוזמנים לקרוא את האירוע, זה אירוע מאוד בסיסי, זאת אומרת, כמעט בכל קורס, שכיח מאוד, כמעט בכל קורס אנחנו נתקלים בשאלה של תרופות, כן, לא, זה משהו שהיא סוגיה שעולה הרבה. אני רוצה להגיד שבהמשך לדברים של אורלי, בעצם המטרה היא, זה אירוע שהגישה אימא בקורס קשת, ואני תכף אקרא אותו, ובעצם אנחנו מחפשים בתוך האירוע המנחים שאנחנו יושבים בין המפגשים לנתח את מרכיבי התיווך או מרכיבי הרגש וההתנהגות והקוגניציה שאנחנו רואים באירוע, ואחר כך אנחנו בעצם עוברים ומלמדים בקורס בעזרת האירועים האלה, וזה מה שמחבר בין המושגים המקצועיים לבין בעצם החיים של כל אחד ואחד מהמשתתפים בקורס, כי זה סיפור אמיתי של משתתף בקשת, ואם אנחנו מדברים את זה בזמן הקורס עצמו, יש לזה ערך מוסף כמובן לכולם. אז אם אני מקריאה, זה שיחה עם הפסיכיאטר, האם כל יום יש התמודדויות חדשות עם לקיחת התרופות, הבן, אני לא רוצה תרופות, הן מזיקות לבריאות, גורמות לי לא להרגיש טוב, גורמות לי לבעיות אכילה, לחוסר תיאבון, לעייפות, קשה לי לבלוע, אני לא רוצה לקחת תרופות, אל תכריחו אותי, אין לי סכיזופרניה. והרופא, אתה יודע שחשוב שתיקח את התרופות, אתה זוכר איך היית לפני שלקחת אותן? הבן, אני מוכן לקחת את התרופות רק בערב, וחוץ מזה, תחליפו לי את התרופות. האמא, אתה יודע שהתרופות האלה עושות לך טוב, אתה יותר רגוע וזה חשוב. זכור איך היית פעם לפני שהתחלנו עם התרופות האלה. לא מעניין אותי, אני רוצה בלי התרופות, זה מזיק לי. אף אחד לא מקשיב לי. הרופא, אל תקשה לטפל בך, יש לך התנגדות ולעיתים גם נוקשות. ואתה מקשה עליי וגם על ההורים שלך, חבל. הבן, אני לא רוצה את התרופות האלו, הן לא טובות לי, אתם לא מבינים. האם, אתה יודע שבעניין הזה הרופאים הם שמחליטים, הם אלו שיודעים. האם, הוויכוחים האלה יום יום מעייפים אותי מאוד. ללא לחץ ומעורבות שלנו, הוא לא לוקח את התרופות. הרופא, אנחנו צריכים לסיים את הפגישה, התרופות מתאימות לך, ואני מאוד מקווה שתיקח אותם ותרגיש יותר טוב. מכירים את הסיטואציות מהסוג הזה? בדיאלוג? אוקיי. ועכשיו אנחנו בעצם רוצים שתחשבו קצת, אני תכף אחזור לשיקופית הזאת של האירוע, ובעצם אני רוצה שתסתכלו רגע על האירוע ותשאלו את עצמכם, מה הציפיות של כל אחד מהמשתתפים, האם הם השיגו את המטרות שלהם, והאם הם יצאו מרוצים, אוקיי? רגע, לקפוץ ללא. אז שוב, כל אחד מהמשתתפים, היו פה שלושה משתתפים, מה כל אחד ציפה מהפגישה הזאת, והאם הם השיגו את המטרה, והאם יש משהו שהייתם משנים כדי לשנות את האירוע, כדי שאנשים ייצאו יותר מרוצים. אז כמה דקות ככה תסתכלו. אוקיי, כן, בבקשה. הם בקווים מקבילים. אוקיי. אין סיכוי שייפגשו. עכשיו, הרופא שמנסה בעצם ללכת, הוא שם את עצמו פטרון בעצם על שניהם. הוא יודע, האמא מסתכלת אליו, אתה יודע, אתה אמרת וככה, וזה מה שמתאים, והוא משוכנע שהוא יודע. מה הציפייה של הרופא? שכולם יעשו מה שהוא אומר. שיעשו מה שהוא אומר ושילכו כבר הביתה. אוקיי, כאילו יש לי זמן מוגבל, יש לי מטרה ברורה, אתה צריך לקחת את התרופות, וזה האג'נדה שלי. בכלל לא אכפת לו אם זה מתאים או לא או מתאים. או לא מתאים, לא. אוקיי. יש דבר נוסף, הוא גם בכלל לא מתייחס להם. אוקיי. הם מבחינתו עם מישהו שמביא איתה מתמודד. כן. ממש לא... מישהו שמשלם. מישהו... או! לא חשבתי על עצמי ככה. אוקיי.
אין שום התייחסות בכלל לעולם הרגשי שלו, הוא מביא את הקושי שלו עם הטיפול התרופתי, אף אחד לא בודק מה זה הקושי, אין באמת שום התייחסות לחלקים הרגשיים שהוא מעלה. זאת אומרת, מה שאת אומרת, שירה, זה שהבן בהחלט מעלה דברים, כאילו אם אנחנו חושבים על מה הציפיות של הבן, מה הציפיות של הבן? שיקשיבו לו בכלל. שיקשיבו לו, שיחליפו לו תרופה. שיתנו את הדעת על הקושי שלו בכלל, שיתייחסו לבקשה שלו. ולא שומעים את זה. לגמרי לא. והאימא? רגע, כן, רחל. הבן, אם את מסתכלת בין השורות, הוא רוצה לקחת התרופות, הוא רוצה להרגיש טוב. רק שספציפית הדברים האלה, התרופות האלה שנתנו לו, יש להם כנראה תופעות לוואי, ואנחנו יודעים שיש לזה תופעות לוואי איומות. והוא ביקש, הוא התחנן שתעזרו לי לקחת את התרופות הנכונות והמתאימות, שאני ארגיש באמת טוב. זאת אומרת... יש כאן שלושה, איך, מי שאמרה, שלושה קווים מגבילים, שאף אחד לא מאזין לשני, כל אחד רוצה כביכול משהו, אבל בעצם הם לא... הם בכלל לא מבינים את הסיטואציה. כלומר, לא מה שאת... לא הרופא, לא האימא ולא... הבן אולי יש כאן משהו פסיבי מבחינתו. אבל מה שאת בעצם אומרת לנו זה שבאמת לבן יש... זאת אומרת, הרופא אומר, אתה מתנגד, אבל בעצם הבן, את מחדדת לנו את זה שהבן לא מתנגד, הוא בעצם, יש כאן שיתוף פעולה, הוא רק לא נחווה או לא נלקח בחשבון, לא על ידי הרופא ולא גם על ידי האימא. וכן, בבקשה. אני חושבת שיש בשיחה הזאת משהו נוסף שנתקלתי בו הרבה פעמים אצל פסיכיאטרים. הם לא נוטים להחליף תרופות. אם אתה לוקח תרופה מסוימת והם חושבים שהיא עזרה לך, הם ימשיכו לתת לך אותה עד גיל 120. כדי להחליף תרופה, פסיכיאטר צריך הרבה מאוד שכנוע, גם מצד הפציינט שבא אליו, שלא תמיד זה אפשרי כשזה מישהו שהוא במצב גרוע מבחינה נפשית, וגם מצד בן המשפחה שמלווה אותו, שיסביר לו למה חייבים להחליף את התרופה ואיזה נזק התרופה גורמת. הוא ימשיך לתת את אותה תרופה. את מרשה לי לומר משהו? אני פגשתי כל מיני פסיכיאטרים. יש ויש. גם לנו, הרבה פעמים, אנחנו צריכים להיזהר מהמקום שבו אנחנו אולי חושבים שהאדם, וגם על זה דובר היום בבוקר, לשמוע את האדם השני. אני לא יודעת אם הפסיכיאטר המסוים הזה כן מחליף תרופות או לא מחליף תרופות, אבל באמת, מה התפקיד שלי, אם אני מתערבת בשיח כזה, לייצר אצל אותו רופא את ההקשבה, את היכולת באמת להיות מספיק גמיש כדי לעשות שינוי, גם אם הוא לא עשה אותו אף פעם קודם. אולי נוכל לעשות את זה. ו... המשפט הראשון של האימא, המשפט הראשון, היא באה עם, עם הדעה השלילית הזאת, כל יום יש לי התמודדות חדשה ולא לוקח תרופות. היא מכניסה את הרופא למצב, לסיטואציה, שהוא צריך כאילו לשתף את הפעילה ולהתגונן מול הילד הסורר הזה כביכול. ומה הציפיות של האימא? אם האימא הייתה באה, הציפיות שלה שהרופא כביכול יעשה את העבודה שלה, או יעשה משהו כדי שהילד הזה ייקח את התרופות בלי שהיא תצטרך לעשות איזשהו תהליך. אני רוצה לשאול אתכם, מה הייתם עושים? מה הייתם משנים בסיטואציה? נעבור לשאלת מפאת חוסר הזמן. אפשר לדבר על הסיטואציה הזאת ועל כל מרכיבי התיווך שיש בה, אבל רק היום בשביל הטעימה, אני מבקשת לשאול אתכם מה הייתם עושים? מה הייתם עושים אחרת? אני אגיד קודם משפט אחד, אני חושבת שהאם והבן המשותף, שהבן ירגיש טוב. עכשיו, פה יש ויכוח. גם הבן לא משוכנע מה הוא צריך לעשות. כי פעם הוא אומר, אין לי סכיזופרניה, פעם אני אקח את הכדור רק בערב. מה שבטוח, הוא רוצה להרגיש טוב. ואז יכול להיות, האמא יכולה... מה יגרום לך להרגיש יותר טוב? אוקיי. אולי זה להחליף את הכדור, אולי זה רק בערב, אולי לשנות את המינון, אולי לקבל שיחות, אולי... מה יעשה? כי זה בעצם מה שהוא רוצה, זה לא נאמר כאן. מה שאת קודם... אומרת עכשיו, זה מישהו, האימא, יכלה לפנות לילד ולשאול אותו, אתה רוצה להרגיש יותר טוב? מה אתה יכול לעשות כדי להרגיש יותר טוב? זה היה מחבר, זה היה מחבר אותה
לבעצם לדברים שהבן שלה בעצם אומר. יש עוד דברים? איך אני יכולה לעזור לך להרגיש יותר טוב? זאת אומרת, איזה שינויים אני יכולה לעשות כדי לעזור לך? וזה מקום באמת של להיות קשוב יותר למה שהבן אומר. אני דווקא מאוד קשובה לאימא, ואני באמת חושבת שזה מאוד קשה להתמודד עם ילד בוגר בעניין של לקיחת תרופות. אני באופן אישי הייתי קובעת פגישה נפרדת עם הפסיכיאטר, ומסבירה לו קודם כל את הבעיותיות שלי, כדי שהוא יהיה, קודם כל יבין אותי כבעיה לעניין של איך אני מצליחה להביא את הבן שלי. ואז זה גם לא היה מצב שאני מגיעה אליו והוא היה מרגיש כנתקף, כאילו. מה שאת אומרת שבסיטואציה כזאת את מרגישה שההורה אין לו, מרגישים בין השורות את המצוקה שלו, אבל בעצם אין לזה את המקום בדיאלוג הזה, לבוא, ואולי אפשר לבוא, לחשוב על הדרך. אני הייתי באה לבד, הדרך. קודם כל לדבר באופן אישי עם הפסיכיאטר, ומסבירה לו את הבעייתיות שלי עם, עם הלקיחת תרופה של הבן שלי, ואחר כך, אחרי שהפסיכיאטר הוא מבין את הרקע, הייתי יוצרת פגישה משולדת של שלושתנו. אולי זה לא נכון, אוקיי. אבל זה מה שאני חושבת שהייתי עושה. אני חושבת שמה שמאוד נכון, זה קודם כל שאנחנו לא חושבים או טוענים או מרגישים שיש פתרון נכון אחד, קודם כל. וגם בקשת, אנחנו לא מנסים מאוד לא לספק פתרונות, אלא באמת לנתח את דרך החשיבה ודרך ההתמודדות, כדי שההורה עצמו ובסיטואציות החיים שלו יגיע באמת לכיוון שהכי תואם את מה שהוא חווה בחיים ובקשרים המקצועיים והאישיים עם בן המשפחה המתמודד. אז אם אנחנו נדבר על מה שראינו פה, ראינו שבעצם באירוע הזה יש שלושה שותפים, שבעצם בכל אחד מהם יש התכוונות אחרת בסיטואציה. כל אחד רצה משהו אחר, הם בכלל לא היו מסונחרנים על אותו גל. ולכן באמת, כמו שאתם העליתם, אף אחד בעצם לא יצא מרוצה. וזה יצר אצל האמא ודאי, אצל הבן, ואני מניחה שברמה כזאת או אחרת גם אצל הרופא. חוויה של תסכול, חוסר אונים, הרבה מאוד כאב, ובאמת הדברים שלכם שאמרתם באמת נגעו בזה. אבל מה שבעצם בצוות בקשת אנחנו משתדלים לראות, זה קודם כל לתת את המקום ולראות את כל נקודות המבט של כל אחד מהמשתתפים באירוע. ואנחנו רוצים בעצם שכל אחד מהמשתתפים גם יראה את נקודות המבט המרובות שיש באירוע הזה. קצת להיכנס לנעליים של האחר, קצת להבין מאיפה הוא בא ולמה הוא בא מאיפה שהוא בא. וקצת לנסות לחדד את הכוונה של כל האחד מהשותפים באינטראקציה. למה הבן, מה הכוונה שלו? אם אנחנו מקשיבים או קשובים למה שנאמר באמת בין השורות, לכך שבאמת אין כאן התנגדות, אלא יש רצון לשיתוף פעולה, אבל רצון גם להקשבה, שיקשיבו לו וישמעו את מה שהוא אומר. ובאמת גם לראות את הקווים המקבילים זה חשוב, גם לראות את זה שמתנהל פה איזשהו דיאלוג שיש פה הרבה שלושה מונולוגים שכל אחד יש לו את האג'נדה שלו, אוקיי, ומה זה עושה לנו כשאנחנו רואים שלכל אחד יש אג'נדה משלו? איך אנחנו בעצם מייצרים מהמונולוג הזה דיאלוג או מפגש שבעצם אפשר להיות קשוב למה שנאמר, לקבל, לא בהכרח להסכים, אבל לשמוע ולהקשיב באופן מלא. העבודה הזאת עם האירועים מקבלת איזשהו תפנית במהלך הקורס. בתחילת הקורס בעצם אנשים כותבים אירועים, ואנחנו כצוות מנחים שמורכב מאנשי מקצוע והורים, לוקחים את האירועים ומתבוננים בהם. בהתחלה למשתתפים בקורס יש כלים יחסית מעטים, הם נדרשים באמת כמו שאנחנו עשינו כאן, קצת לזהות את המשתתפים, להגיד בעצם מה, איך אפשר לשפר את הסיטואציה, ובאמת בדיון בתוך הצוות שהוא
הצוות עצמו מביא נקודות מבט שונות, אוקיי? גם אירוע כזה בדיון של הצוות שלנו היה מעורר הרבה מאוד שאלות, תהיות, ואנחנו בוחרים איך לכוון את ההורה בעזרת הערה שתוביל אותו להסתכל ולראות אולי את נקודת המבט האחרת, להסתכל ולראות איך אנחנו בכל זאת יוצרים כאן שיח. ככל שהקורס מתקדם וההורים רוכשים יותר ויותר כלים, הציפייה וגם היכולת היא שההורה בעזרת הכלים יוכל לנתח את האירוע הזה ולגלות בו את מרכיבי התיווך, כמו למשל כוונה והדדיות, אוקיי? הכוונה, דובר כאן על זה שהכוונה המשותפת, הברורה הייתה בין האמא ובין הבן, אוקיי? בסך הכל הם מאוד מחויבים להבראה של אותו בן. איך בעצם אפשר לחזק את הכוונה הזאת ואת ההדדיות, אולי עוד לפני המפגש עם הרופא. ואיך יוצרים כוונה והדדיות עם הרופא. ואחר כך אנחנו לומדים את המשמעות. מה זה המשמעות של חיים יותר טובים שדובר עליהם? אוקיי? מדוע עבור אותו בן זה חשוב לקחת את התרופות או לא? או אם אנחנו מדברים אחר כך על מסוגלות ועל העברה ועל שיתוף, וכל הכלים האלה, בעצם הציפייה היא שההורה יוכל לעשות את זה וכבר להסתכל על האירועים האלה בסוף הקורס בצורה שבה הוא משתמש בכלים האלה ומיישם אותם תוך כדי. אז קודם כל, הייחוד של הקורס, כמו שבאמת אורלי סיפרה, זה באמת השימוש הזה באירועי החיים, הם מאוד מאוד משמשים אותנו כחומר ללמידה, וכל הזמן המעבר הזה בין חומר תיאורטי לבין האירועים המוחשיים מתוך החיים של המשתתפים. הקורס מתקיים בתוך המוסד האקדמי או במתנסים, או יש מגוון מקומות, אבל הוא לא מתקיים במרפאות לבריאות הנפש, הוא לא מתקיים במקומות המזוהים עם נושא רפואי כלשהו. ושוב, אני חושבת שהמיוחד הוא שאנשי המקצוע נדרשים קודם כל להגדיר לעצמם מה הם ארגז הכלים המקצועי שלהם, וגם להיות מסוגל להעביר את זה הלאה להורים המנחים וגם למשתתפים בקורס. אני יכולה להגיד שהקורסים, כל הקורסים, הרי אם אנחנו מדברים על מנחים שונים, הורים שונים, מתלמדים שונים, אנשי מקצוע מתחומי עיסוק שונים, בכל זאת יש בסיס נרחב משותף, ולכן באמת גם אפשר לחקור את קשת, ואנחנו מה שנקרא עושים בדיקת fidelity, קוראים לזה, מי שהוא מכיר את המושג הזה, הכוונה היא באמת איך אנחנו עובדים בכדי שיהיה אחידות מסוימת בתכנים שאנחנו מעבירים בקורס. אז קודם כל יש לנו מצגות קבועות שבעצם נמצאים בשימוש של המנחים. אנחנו בעצם מקבלים הדרכה שוטפת, גם קבוצתית וגם לפעמים פרטנית של המנחים, גם הבכירים ביותר. אנחנו נפגשים מדי פעם עם נומי, אנחנו נפגשים בתוך הקבוצות הקטנות של המנחים של כל קורס, בכל קורס יש שלושה מנחים, שני אנשי מקצוע, הורה, ואנחנו עובדים, כמו שאורלי תיארה, על אירועי החיים. יש לנו מנואל שמשמש אותנו, אנחנו משתמשים באותם סרטים, זאת אומרת הפורמט של הקורס, 15 מפגשים שמתקיימים פעם בשבוע בהתחלה, ואחר כך כדי לאפשר את ההטמעה פעם בשלושה עד חודש, הפורמט הקבוע הזה בעצם מבסס את קשת כמשהו שבאמת אפשר לעשות העברה מתחום לתחום, גם כאשר בעצם האירועים הם כמובן לא אותם אירועים באף קורס. משהו כן משתנה, הסיפורים האישיים והאנשים שבאים הם כמובן שונים, אבל משהו בפורמט הוא בהחלט מאוד אחיד. אני אגיד מילה, המחקר שנעשה עד כה הדגים את זה שבעצם קשת גם, ונהניתי לשמוע את זה משמחה קודם, כמישהי שחוותה את הקורס לפני הרבה מאוד שנים, 8 שנים, אומרת שהקורס הזה עשה, את תגידי, למה שאני אגיד? רציתי להגיד שהשתתפתי בקורס לפני 7-8 שנים,
שרה קריאל היא מרכזת סל שיקום באזור המרכז, והיא מאוד מאוד אוהבת לעזור למשפחות וגם למתמודדים. אז היא שדחפה אותי ללכת ללמוד את הקורס, והקורס הזה אני רוצה רק להגיד לכם שכשבאתי לקורס הייתי מה זה מיואשת מהחיים. התביישתי לספר למשפחה, התביישתי לצאת לרחוב. וכשסיימתי את הקורס כבר הדמעות חונקים אותי מרוב התרגשות. הקורס נתן לי לעמוד על הרגליים ולא להתמודד ולא להתמוטט ולא ולהשלים עם המציאות. אני לא חיפשתי שהבן שלי יהיה חולה, אבל אם זה נפל עליי אז זאת מתנת שמיים. ולא, וככה פעם אמרו לי שלא נותנים לאדם ניסיון אם הוא לא יכול לעמוד בו. אז אם משמיים נתנו לי את הבן הזה, אז מה שאני רוצה להגיד שהקורס קשת נתן לי את הכוחות להתמודד, וברוך השם אני זה שמחה היום שאני גם השתתפתי הרבה בקבוצות תמיכה. בתל השומר הייתי איזה 5-6 שנים, אבל כרגע אני משתתפת בקורס תמיכה בעזר מציון, שאני מאוד נהנית, ויש כזה שוני גדול. בתל השומר היה פסיכולוג ופסיכולוגית, אבל פה אני מרגישה שאני חוזרת עם כלים, והכלים האלה נותנים לי להתמודד ולעמוד לא רק מול הילד החולה אלא גם מול הילדים הבריאים. וזהו, ואני זה מרגישה שאני נהייתי יותר רגועה, יותר מקשיבה, וזה ולא ואם משהו מגיע לבן החולה אני לא מתביישת לא מתביישת לבקש, אם זה מסל שיקום, אם זה מהפסיכיאטר, ואת מה שמגיע לבן שלי, מגיע לו כמו כל אדם בריא. רגע, מגיע הזכות לאיילה, שביקשה ממני להגיד כמה מילים, שגם השתתפה. אוקיי. שמי איילה כץ, ואני השתתפתי לפני שנתיים בקורס של קשת, לאנשים עם מוגבלויות, הורים, לילדים בריאים, ואמרו, בואי, אמרתי, אין לי זמן, אמרתי, לא, את חייבת לבוא. ומהפעם הראשונה שהגעתי, זה היה משהו מדהים, כי זה עשה לי המון המון במשפחה, לקלות, לילדים שכבר בגרו והכל, ויצא לי שנה אחרי זה, בעזרתה של נעמי, לתת, איך זה נקרא? להנחות עם המרצה בקבוצה אחרת. ואני רוצה להגיד לכם שהשנה, כמו שאמרה פנינה, זה נתן לי יותר ויותר את כל הכוונה והדדיות וכל מה שלמדנו, כל ההגדרות היפות האלה. ושואלים אותי במשפחה, מה קרת? כל כך ככה היום רגועה, נותנת הנחיות גם במשפחה. אמרתי, טוב, יש לי, איך אומרים, כלים יפים. ובאמת, באמת, באמת, זה עשה המון, ואני ממליצה בחום, בחום, באהבה לכולם. קודם כל, אני מאוד מתרגשת, והאמת שעומדות לי דמעות בגרון, ואני מקווה שאני לא אזיל דמעה. שמי דורית חן, ואני מגיעה היום מבת ים, אחרי ריצות של כמה אוטובוסים עד שמצאתי, ובסוף עוד לקחתי מונית, אבל הגעתי. ואני כל כך שמחה שהגעתי היום, כי גיליתי שאולי הקורס הזה ייתן לי ארגז כלים יותר ברור איך להתמודד. אני כבר 10 שנים מתמודדת, וכבר אין לי כוחות. אני מקווה שאולי, אם אני אעבור את הקורס הזה, אולי באמת אני אמצא את הכוחות להוציא את הילד לעצמאות, וכמוני גם הורים אחרים. תודה רבה, יישר כוח. תודה, דורית. אני חושבת שאנחנו צריכות לדבר טיפה על ההנחיה המשותפת. Okay. נשאלנו על התהליך של ההכשרה, ובאמת מתחילים ככה, משתתפים, באים לקורס.
עם הרבה מאוד קושי ורגשות ועוברים את הקורס. ההתחלה היא באמת, אתה לא באמת מבין, ולאט לאט אתה לומד את הדרך ואת הכלים ואת השיטה. והשלב הבא הוא באמת לעשות קורס כצופה. פשוט לשבת ולצפות. כצופים אנחנו לפעמים מתמללים את הפגישות, אבל המקום הזה של להסתכל על ההתרחשות ולא להיות בתוכה, זה התהליך הראשון של ההכשרה. זה משותף גם לאנשי מקצוע וגם להורים מנחים. בנוסף לצפייה בשיעורים, אנחנו משתתפים כמובן בכל דיוני הצוות, כל ההכנה של המפגשים, כל הקריאה של האירועים, כל הניתוח של האירועים, כל התהליך של ההכנה לקראת המפגשים. פה אני חושבת שזה מאוד אינדיבידואלי, כמה קורסים צופים, יש מי שיותר מוכן מהר או פחות, זה גם תלוי באפשרויות. מה שכן מאוד מומלץ, ואני יודעת שעד היום כל המנחים עברו את לימודי התעודה, זה באיזשהו מובן גם תנאי להיות מנחה. זה ממש, אני למדתי שנתיים, היום זו תוכנית של שנה, מסודרת, לימודים אקדמיים, לימודי תעודה, באמת להעמיק ולהכיר בדיינמיק קוגניטיב אינטרוונשן. התערבות קוגניטיבית דינמית, זה נלמד השנה בקריית אונו פה במכללה, עכשיו לקראת סיום קורס, פתח קורס. הלימודי תעודה, מה שמאוד מעניין בהם, מבחינתי לפחות, היה מפגש מאוד אישי עם אנשי מקצוע, כי בקורס שותפים גם אנשי מקצוע וגם הורים מנחים. יש קבוצות הדרכה, זה ממש קורס, זה לימודי תעודה אקדמיים. באמת המפגש הזה הוא מפגש מאוד מרתק. מאפשר גם לאנשי המקצוע לפגוש הורים שלא בהקשר הטיפולי, לא בהקשר, אוקיי? כבני אדם, וגם להורים לפגוש את אנשי המקצוע כתלמידים, כאחד האדם, כן? בעלי משפחה וכך הלאה. כמה היא עולה? אנדריה, ראיתי את אנדריה הנכנסת עם החולצה הכחולה, בבקשה, כל השאלות של המנהלה, אתם בידיים טובות, אנדריה תענה על כל הדברים האלה. אני יכולה להגיד לך, אם אני מסתכלת על החיים שלי, אוקיי? אין מחיר למה שקיבלתי בקשת. לא, לא, זה משהו שחשוב לי להגיד. מעבר לכל, אני מבינה את הצד הפרקטי, בתוך עמי אני יושבת, אבל אני רוצה להגיד שמבחינתי, אני יכולה להסתכל על החיים שלי, אוקיי, עד שהגעתי לקשת ומה. עשיתי הרבה דברים אחרי קשת, הרבה דברים. אחד הדברים החזקים ביותר שאנחנו אמרנו, אבל אני רוצה להדגיש אותו, זה שקשת הוא קורס להורים. הוא קורס להורים, ההורים נמצאים בכיתה, והם עוברים את התהליך. והתהליך הזה הוא תהליך שהוא מתעצם. מדובר כאן על העצמת בני משפחה, ואני מאוד מקווה שפנינה תגיד, אחד הדברים שקורים זה באמת היכולת של ההתמודדות שהיא גדלה. וזה שלוקח, אנחנו יכולים לראות הורים של קשת שנמצאים היום בכל מיני תפקידים אחרים, שבוחרים להם כל מיני התערבויות ומעורבויות בתחום הזה וגם בתחומים אחרים. וזה בסדר גמור. אני רוצה לומר משהו. אני כאילו בהגדרה, גם אני מצטרפת מאוד למה שאורלי אמרה, שהמפגש עם השפה הזאת, זה מפגש עם תפיסת עולם ששינתה את עולמי, ואני אומרת לכם את זה, שהגעתי לזה כאשת מקצוע אחרי לפחות 10 שנים שכבר עבדתי כמרפאה בעיסוק, המפגש עם נעמי וההיכרות עם התיווך ובאמונה של האדם להשתנות, באמת עשו שינוי משמעותי בחיי. אבל אני גם רוצה להגיד שההנחיה המשותפת, גם הם היו חלק בלתי נפרד מהשינוי הזה. כי אם אני באה כאשת מקצוע לדבר או ללמד משהו, הרבה מאוד מההורים אומרים, אבל מה את יודעת? מה את יודעת? את הרי, כאילו, אין לך, את לא מתמודדת עם אותם סוגי קשיים וחוויות שההורה או שאני או איילה שדיברה על החוויות שלה כבחורה ונערה שגדלה עם מגבלה. אנחנו לא מכירים, אני אישית, יש לי אולי מגבלויות אחרות, אבל את אלה ועם אלה אני לא יודעת להתמודד. ואז יש איזושהי השלמה והדדיות והפתיחות והזרימה המשותפת, משהו שמאוד מאוד
הדדי בהעשרה של אנשי המקצוע. אני זוכרת שהרבה פעמים אני ונעמי אומרות כמה אנחנו נתרמות בקורסים האלה מכל אחד מהאנשים שמשתתף בו, וכמה הדבר הזה, הדיאלוג הזה, הוא הדדי. זאת אומרת, אנחנו שתינו תמיד נתרמות מהמפגש בינינו, עם כל אחת עם הארגז הכלים וחוויות החיים ותפיסות החיים שהיא מביאה איתה למפגש שאנחנו יוצרים ועושים בקשת. למיכל. אני חושבת שעכשיו פתאום זה ככה בא לי מתוך הדברים של פנינה, שזה בעצם המשך של מה שפנינה אמרה קודם, שאין פתרון אחד. יש הרבה מאוד כבוד בקשת, אוקיי? לאדם באשר הוא אדם. ומכיוון שאין פתרון אחד וכל אחד יודע הכי טוב, זה נכון בתוך הקבוצה וזה נכון גם בצוות של המנחים. זה אחד הדברים. יש באמת שיתוף, יש הדדיות אמיתית. זה לא רק סיסמה, זה לא כי צריך, אלא כי אנחנו יודעים שאנחנו לא יודעים. אין ידיעה, יש ידיעה של אדם לעצמו. לענות להנחיה המשותפת וכל כמה מילים להרחיב בעניין הזה. תראו, קשת זה ילד שנבנה לאט לאט, גדל לבד לאט לאט. אין לנו, לא באנו עם חוקים ומנואל לפני שהתחלנו לעבוד, אנחנו בונים אותו ביחד תוך כדי. ולכן, אם אתם שואלים כמה פגישות צריך להיות עם המנחה, או כמה שיעורים צריך הכנה, או כמה קורס צריך לעשות, אין לי תשובה לדבר הזה. אנחנו נמצאים בקורס, בקורס יש בדרך כלל בין 15 ל-20 משתתפים, משהו כזה, נכון איילה? זה בערך אנחנו היינו? בין 15, ואנשים, והמנחים הם הורים ואנשי מקצוע, כמו שהבנתם, ואנחנו מסתכלים על האנשים, ואני שמה עין על איילה. ואני רואה שאיילה לא יעזור, פעם הבאה היא תנחה איתי. זה לא כל אחד יכול. זה לא כל אחד יכול. כמו ששמתי עין על פנינה, ולא כל אחד יכול. לא כל עובד סוציאלי יכול, לא כל מרפא בעיסוק יכול, לא כל פסיכולוג יכול. פנינה יכלה, גיא יוכל, ואיילה יכלה. כל אחד מהמקום שלו, אנחנו צדים אותם בפינצטה. אנחנו בוחרים את האנשים בפינצטה, והם מתחילים לעבור איתנו תהליך ביחד. זה סוג של חברות, זה סוג של אהבה. הם באים לעוד פעם לקורס. והם לאט לאט משתתפים, והם באים איתנו לדיונים, ואנחנו מנתחים יחד אירועים, ואחר כך הם קצת מדברים, ואחר כך הם מתחילים להנחות בקבוצות קטנות, ואחרי, יש כאלה אחרי 3 פעמים, ויש כאלה אחרי 5 פעמים, ויש כאלה אחרי 7 פעמים, שאנחנו אומרים, אתה באמת מנחה. אתה לא רק מנחה, אתה גם מומחה. אז היום, עם השנים, כבר יש לנו איזה מין מנואל כזה, שאנחנו מנסים לא לחרוג ממנו, אבל זה תהליך מאוד ארוך, ותהליך מאוד כיפי, נכון? זה. אני רואה שאנחנו צריכים לסיים, אבל אני כן רוצה דווקא, הרבה מחקרים, קצת מהדברים שבעבודת המחקר שלי, בחלק האיכותני שלו, שהורים אמרו, שמלווים אותנו ככה בקורס, אני חושבת שזה כן כמה דברים שאני אקריא אותם. אז קודם ההורה מגיע לקורס ושואל את עצמו, מי נתן לי רישיון להיות הורה, אם אני לא יודעת לטפל בו? זאת אומרת, החוויה של ההורה שהוא מרגיש שהוא מתמודד פתאום עם מצב בחיים, לא הכשירו אותו למצב הזה של להיות הורה לאדם עם מגבלה, ובעצם מאיפה הרישיון שלו? איזו תחושת נטל מאוד גדולה שראינו שההורים והאנשים שמשתתפים בקורס מגיעים איתו. מי יכול לתת טיפול אם לא ההורים? אסור שהם לא ידעו. הורים צריכים ללמוד, ממש, אוניברסיטה, כי ההורים לוקחים החלטות טיפוליות. זה אמא אומרת, ועכשיו אחרי הקורס, לבן יש כבוד אליי כשהוא רואה שאני יודעת לשאול נכון, אוקיי? את אותו רופא. כשהוא רואה שיש להורים מקצועיים ממש. זאת אומרת, פתאום האופן שבו האמא יודעת לדבר עם פסיכיאטר עושה שינוי לא רק בדיאלוג בין ההורה לבין הפסיכיאטר, אלא גם באופן שבו ההורה נתפס בעיני הילד. למדתי לתת לבן לבחור. הבחירה היא שלו. אני רק מעלה אפשרויות. דיברנו על הנושא של הגמישות והאפשרות של לראות שיש יותר מפתרון אחד. זה לא רק אנחנו כמנחים בקשת חווים את החוויה הזאת, אבל גם זה, אנחנו מעבירים את זה הלאה, וגם אני עם הילדים שלי בבית,
אין לי את התשובה לבן שלי, אני יכולה לפתוח איתו אפשרויות, והוא בסופו של דבר זה שיבחר. אנחנו חושבות על מה שאנחנו עושות, זה כבר לא אוטומטי. דיברתי ממש בראשית דבריי על, על הנושא של לחשוב לפני שמדברים. רגע חושבים, לתת זמן לחשוב מה אני רוצה ואיך אני רוצה לומר ומתי אני רוצה לומר. קיבלתי מברג ופינצטה ואני צריכה עוד. זאת אומרת שגם כשמסיימים את הקורס, זה עושה הרבה טעם של עוד. הרבה פעמים אנחנו חווים את הקושי בהרבה קבוצות של הפרידה, אבל בקשת ההרגשה היא שנפתח איזשהו עולם, איזה צוהר, ושצריך להרחיב אותו ולהעמיק אותו ולהשאיר אותו. ועוד תיאור של אמא. אני יכולה לדבר איתו פתאום, אבל לא יודעת איך עשיתי את זה. גם איזשהו חוסר בהירות לגבי בכלל, איך כל הדבר הזה נעשה. כי פתאום הוא רוצה לדבר איתי. אני אגיד לך למה, כי תמיד הייתי כועסת עליו, והייתי עצבנית עליו, והייתי מראה לו את זה, ועכשיו התחלתי לאט לאט להסתיר את זה, ופתאום בא לנו טבעי לדבר, זה הדבר הכי מקסים שיש, התחלתי לדבר איתו, קצת ממה ששמחה אמרה, שפתאום הילד מרגיש באמת את המתינות, משהו השתנה בדיאלוג שמאפשר את הדו-שיח בצורה יותר, הייתי אומרת כן, בריאה, הורים בריאים, ילדים בריאים, הדיאלוג בריא יותר. אז גם מתוך המחקר שלי מצאנו שההורים שחוו ועברו את קורס קשת, הם מפתחים מה שנקרא עמידות, resilience באנגלית, שהכוונה היא לא רק לשרוד את היום-יום, אלא לצמוח ולהתפתח. הבוגרים של קשת בעצם חווים משהו שמצמיח אותם מעבר לחוויה של ההתמודדות עם בן המשפחה החולה. אז תודה רבה לכם. שאלות? איילה? לך אף פעם אי אפשר להגיד לא. אני רוצה לספר לכם חוויה קטנה שבסוף הקורס של השנה, לפני שבועיים זה קרה, הייתה לנו בקבוצה מישהי מהבחורות שבמשך כל השנה כמעט לא דיברה. וישבתי הרבה פעמים לידה, וכמה שניסיתי, ואני כזאת שאפילו אם במדבר ישימו אותי, אני אוכל לדבר עם, עם העצים והסלעים. ואני אמרתי, לא, אין דבר כזה שיסיים הקורס, ואותה בחורה לא תדבר איתי. והמנחה נתנה איזה משהו, איזה, משהו אחר לגמרי על מחלת נפש, איזה נו, זה נקרא, איך פרח כזה. ופתאום, הבחורה הזאת שישבה לידי, ככה בשקט בשקט, התחילה לספר לי את סיפור חייה. והמלכה אמרה לכתוב, אני בכלל לא כתבתי וגם היא לא כתבה. ישבנו והיא דיברה והיא דיברה. ואז המלכה אמרה, אוקיי, עכשיו כולם ביחד. ואז לחצתי על אותו החברה ברגל, ואמרתי לה, עכשיו תגידי את זה בפורום של כל הקבוצה. והיא סיפרה את הסיפור חייה, וזה היה כל כך מרגש, שאחרי הקורס, אחרי שסיימנו בכל זה, בחוץ, עוד ישבה איתי שעה שלמה, ודיברה איתי, לקחתי ממנה את הטלפון, ואנחנו היום בקשר, והיא אמרה, את לא יודעת מה עשית לי, פתחת לי צוהר, פתחת לי חלון, היום אני יכולה לדבר. אמרתי לה, אני ניסיתי כל הקורס, אבל זה לא הלך לי, אבל אמרתי שאני לא מבטרת עלייך. וזה מה שעשה לי היום, כזה כיף, וההמשכיות של קשת זה רק ללמוד וללמוד. תודה. אני מזמינה את מי שרוצה להישאר לחלק הבא, שזה בעצם החגיגה של עשור לקשת. וההנחיה המשותפת בעצם הולידה קהילה משותפת. ויש לנו היום קבוצת בוגרים פעילה, קשת פמילי. הרביעי היא אחת מהבוגרות שפעילה. הקהילה הזאת היא בעצם משותפת גם לאנשי מקצוע וגם להורים מתמודדים. וזה בעצם החזון של קשת, זה החזון של השיתוף. אז תודה רבה. תודה. תודה.